בסדר. מה היה לנו? אנחנו... לא, לא עד כדי כך נחמדים, תראו. טוב, אנחנו מדברים עכשיו על חישוב מטריצה הופכית, דרכים לחישוב מטריצה הופכית, A במינוס 1, שאמרנו ש-A במינוס 1 זה בעצם אותה מטריצה ש-A כפול A במינוס 1 שווה גם ל-A במינוס 1 כפול A שווה ל-I, ואמרנו שני דברים חשובים. א', נקרא לזה, לא, או, נגיד, אני אנסה, ראות, איפה ראות, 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 ראות? אני פה. תודה רכים. ככה. בעיקרון, רק למטריצה ריבועית יכולה להיות מטריצה הופכית. בעיקרון רק למטריצה ריבועית יכולה להיות מטריצה הופכית. וב' לא כל מטריצה ריבועית היא הפיכה. וניתנת להפיכה. למה? מפני שראינו שההגדרה של מטריצה הופכית זה A במינוס 1 שווה למטריצת הקופקטורים. עושה את זה להבדיל, שאחד חלקי דטרמיננטה של A, שזה סקלר, כופל את מטריצת הקופקטורים פסיק, ואז בעצם ההגדרה הזאת היא זאת שמסבירה את א' וב'. רק למטריצה ריבועית יכולה להיות מטריצה הופכית, מפני שמושג הדטרמיננטה מוגדר וקיים רק עבור מטריצות ריבועיות. וב', בגלל שהדטרמיננטה מופיעה באחד חלקי במחנה, עם הסכנה שדטרמיננטה של A שווה ל-0, אז אפילו למטריצה ריבועית שבעיקרון יש לה דטרמיננטה, אז אם הדטרמיננטה שווה ל-0, אז אמרנו שהמטריצה הריבועית הזאת היא הפיכה. כלומר, השאלה היא האם דט A שווה או שונה ל-0, זאת השאלה. ולכן, למשל, היה לכם בתרגיל, או היה לכם שיש בתרגיל דטרמיננטה, ובדטרמיננטה יש מספרים, אבל יש גם פרמטרים. נגיד איזשהו פרמטר, ואז שואלים עבור איזה ערך של הפרמטר הדטרמיננטה תהיה ל-0. עכשיו, זה, חוץ מזה שזה תרגיל נחמד, זה תרגיל מאוד מאוד מהותי, כי זה אומר שיש לך יכולת שליטה באיזשהו פרמטר שהופך את הדטרמיננטה הזאת מ-0, מסתם דטרמיננטה הדטרמיננטה שווה ל-0 או לא, וכפועל יוצא, המטריצה כולה הופכת להיות הפיכה או בלתי הפיכה בהתאמה. בסדר? רגע. עכשיו, כשאני בא על, לדבר על דרכים לחישוב מטריצה הופכית אחרי שהגדרתי מה זה וסיכמתי את העניין, אז אמרנו, זה הדרישה. אמרנו, יש פה קומוטטיביות. אני כאילו מסכם בתור, מה שנקרא, על תקן שליף כזה, קומוטטיביות. אז זה החוקים. עכשיו אני בא לדבר על דרכים לחישוב מטריצה הופכית בפועל. אז דרך ראשונה לחישוב מטריצה הופכית, אחד, זה שימוש בהגדרה. כלומר, אתה רוצה לחשב מטריצה הופכית, סבבה. תחשב את מטריצת הקופקטורים, תחשב את כל הקופקטורים שיש. אם אתה יכול לחסוך בגלל שהמטריצה היא סימטרית, אז אתה חוסך לך קצת בעבודה. חישבת את מטריצת הקופקטורים, עשית לה החלפת שורות ועמודות, וכפלת את כל איבריה באחד חלקי דטרמיננטה A. הנה, יש לך את מטריצה ההופכית A במינוס 1. עכשיו אתה רוצה, תחזור לפה ותבדוק שזה באמת מתקיים ולא טעית. עכשיו, מה שנעשה היום, שתיים, נראה עוד שתי דרכים לחישוב מטריצה הופכית. אחד זה פתרון מערכת משוואות, נקרא לזה פתרון מערכת משוואות. למשל, בשיטת ההצבה. ושלוש, יהיה אלימינציית גאוס סימולטנית. אז אנחנו ננסה סימולטנית, אז ננסה לדבר היום על הדברים האלה, ואז נדבר על
מערכות משוואות, ונקשור את זה לדברים אחרים. עכשיו יש לי שתי שאלות, אריאל הראשון, ואחרי זה... עידו. כן. לא. זה סתם איזה מקרה שהוא לא, לא, לא מוגדר, מקרה פרטי, מקרי לחלוטין. כי ראינו שהדרישה צריכה להיות, ראינו את זה בסוף שיעור שעבר, שהדרישה צריכה להיות שאתה כופל את זה גם מימין וגם משמאל, באותה מטריצה. ואת כל אחת יש לה את ההופכית שלה. עכשיו, כדי שזה יתקיים מבחינת הממדים, זה חייב להיות שאנחנו באותו מימד מסתובבים. אחרת כפל אחד מוגדר והשני לא מוגדר, אז זה לא מקיים את הדרישות, אז... זה דרך אחת להסתכל על זה. דרך שנייה זה שראינו שאם ההגדרה היא דרך מטריצת הקופקטורים, אז זה בעצם מתעסק עם דטרמיננטות, ודטרמיננטות אני מתעסק גם עם הדטרמיננטות המלאות וגם עם הדטרמיננטות המינוריות. זאת אומרת, כשאני מוחק, אז הכל ריבוי ריבוי, אני לא יכול להשאיר איזה איברים בצד. מה שכן, אני עושה ספוילר, אבל אל תשאיר אותו לרגע בראש, אנחנו נדבר... בהמשך, שבוע הבא, בטח לא היום, שבוע הבא מן הסתם, נדבר על מטריצות לא ריבועיות שמככבות במערכות משוואות לינאריות, כי לפעמים יש לך מערכת משוואות נתונה כתוצאה מפתרון של איזושהי בעיה פיזיקלית, והיא לא ריבועית. יש יותר משוואות מנעלמים או יותר נעלמים ממשוואות, ואז כדי לפתור אותה אנחנו נראה איך אנחנו מטפלים בזה כדי כן להשתמש בתיאוריה של מטריצות ריבועיות. זאת אומרת, אנחנו צריך לעשות איזשהו... קומבינציה כדי לארגן את זה. אבל כרגע בואו נלמד את הריבויות, את ההארדקור של העניין. כן, עידו. אם יש לך מטריצה, ואתה יודע את המטריצה הסופית שלה, אם מצאת הפעולות של השורות, על המטריצה, המטריצה הסופית, גם תשתנה או שזה עדיין אותה מטריצה? לא. כי יש לה את אותה דטרמיננטה. אני אומר ככה, וזה חשוב, וזה גם יהיה חשוב לנו להמשך היום. יש לי מטריצה, אחת ואין בלתה. כשאני רוצה לחשב את הדטרמיננטה שלה, מותר לי לעשות כל מיני פעולות כדי לחשב את הדטרמיננטה בלבד. זאת אומרת, המטריצה לא משתנה. כל הטריקים מאפשרים לי לחשב את הדטרמיננטה ביתר קלות, על זה שאני מאפס, משנה. עכשיו, בכל שלב כזה שאיפסתי ושיניתי ופיבוט וכל הדברים האלה, זה מטריצות חדשות. מה השותף, מה הצד המשותף שלהם? שהדטרמיננטה של כולם שווה. אבל זה לא אותה מטריצה. ולכן ממילא זה גם לא אותה מטריצה הופכית. רק הדטרמיננטה היא הצד השווה שבכולם. אוקיי? יופי. אז עכשיו אני מתחיל עם ה... אז זה בידינו, זה פשוט, זה לפי הגדרה. נקרא לזה כאן הגדרה. הגדרה, וכאן נלך עכשיו על פתרון מערכת משוואות בשיטת ההצבה. אז הרעיון נורא נורא פשוט. נעשה כאן פתרון מערכת משוואות. בשיטת ההצבה, שהיא השיטה הכי, נקרא לזה פרימיטיבית, שיש. והיא אומרת את הדבר הבא, אוקיי? בואו ניקח דוגמה כדי לממש את זה. ניקח דוגמה 2 על 2 ודרכה בעצם גם נעשה חזרה על כל הדברים האלה. דוגמה 2 על 2. יש לי מטריצה A1-1, A1-2, A2-1, A2-2. נקרא לזאת מטריצה A. אני רוצה עכשיו למצוא מטריצה, את המטריצה ההופכית שלה. המטריצה ההופכית שלה, נסמן אותה כאן. זו המטריצה הנעלמת, נקרא לה A במינוס אחת, המבוקשת. כשאני יודע שמה שאני רוצה שיקרה, זה שהמכפלה שלהם תהיה מה? תהיה I. אז אולי... אני אעשה פה כאן, נכתוב 2 על 2, דוגמה. אז אני רוצה שזה יהיה 1, 0, 0, 1, שזה I. עכשיו, אני בא ואני אומר, אוקיי, יש לי פה נעלמים, אני רוצה לחשב את האיברים, זה שאני יודע, קופקטור, זה נורא נחמד, אני רוצה לעבוד בשיטה ישירה, ראש בקיר, ואני מסמן פה את האיברים הנעלמים שאותם אני מחפש, אני... עשיתי סגול.
כן, אני מחפש את, נקרא להם, x1, x2, ו-y1, y2. אלה ארבעת הנעלמים, שאותם אני מחפש. כמובן שאם תהיה לי מטריצה 3 על 3, אז יהיה פה לא 4, אלא כמה נעלמים? 9. 9, נכון? כי כל, המטריצה תהיה 3 על 3, אז תהיה 9. עכשיו, לא סתם סימנתי אותם דווקא ב-x1, x2, y1, y2, מסיבות שגם יובהרו בהמשך, מפני שכשאנחנו עושים פעולות של כפל מטריצות, אז אנחנו הולכים פה עם הקווים ופה עם, עם העמודות, אוקיי? אז לכן, כיוון שאני הולך עם העמודות, אני רוצה ביחד לטפל בהם, ולכן המשוואות שאני, אני אכתוב פה ארבע משוואות, a1, 1, x1, פלוס a1, 2, x2 שווה ל-1, a2, 1, x1, פלוס a1, 2, אביה, מבלבלת אותי, a2, 2, x2 שווה ל-0, זה זוג משוואות ראשון, שהוא המכפלה של זה בזה ושל זה בזה, בעמודה, הוא זוג ראשון, שימו לב שבזוג המשוואות הזאת, יש לי מערכת של שתי משוואות בשני נעלמים, שלפי מה שאתם בטח יודעים, זוכרים, ואם לא, אז שמעתם על זה איפשהו, אז זה בסדר, שתי משוואות בשני נעלמים. על אותו משקל, אני עכשיו אקח את שתי השורות האלה ואני אכפול בעמודה השנייה, בעמודת ה-Y1, Y2, אז המערכת השנייה תהיה מערכת A1, 1, Y1, פלוס A1, 2, Y2, ו-A2, 1, Y1, פלוס A2, 2, Y2. הפעם, כאילו בעמודה, במקום שזה יהיה עמודה הזאת, זה יהיה עמודה הזאת. ולכן אם פה יהיה 1, 0, פה יהיה מה? 0, 1. מצוין. זה מכין אותנו להמשך. אז עכשיו יש לי פה בעצם ארבעה נעלמים, אבל הם מתחלקים יפה לשתי מערכות משוואות, כל אחת של שני נעלמים. בסדר? עכשיו בואו נפתור את זה בשיטת ההצבה, שהיא שיטה די פרימיטיבית. ונתייחס כרגע לזוג המשוואות הזה, את השאר אתם תעשו לבד בבית. מהמשוואות האלה אז ככה, מהמשוואה הראשונה, מהמשוואה הזאת עם האפס, שבעצם יש בה שני איברים, בניגוד לה, פה יש שלושה איברים, פה יש שניים, נכון? כי האפס הוא כלום. אז מהמשוואה הזאת אני מחלץ את x1 ששווה למה? מי בעד שאביה תמשיך מה שהיא עושה? תראי כמה ידיים הורמו. אני פחד להסתכל אחורה. מה? לא תראים, רוב ידיים למעלה. נשאל מנגד. שאלתי מה ששאלתי, והתשובה הייתה ברורה. מה שאת גורמת, אביה, זה שהחבר'ה פה, הם צריכים להפעיל מלא חושים. גם להסתכל עליי, גם לשמוע אותי, גם לשמוע אותך וגם לכתוב. זה... מה? יהיה לנו פעמיים טוב. בסדר, לא, בסדר, אני בעד שלעזור, אבל אוקיי. יש לנו x1, אנחנו מחלצים אותו מכאן, אוקיי? ועכשיו, אחרי שחילצנו אותו מכאן, נציב אותו במשוואה העליונה. זאת אומרת, חילצנו מכאן. כולם בסדר עם זה? מציב אותו פה. אז פה אני מקבל ש-a1,1 כפול x1, שעכשיו אני מציב אותו מכאן, זה כפול מינוס... a2,2 חלקי a2,1, כל זה כפול x2, פלוס a1,2, x2 שווה ל-1, אוקיי? ועכשיו יש לי משוואה אחת בנעלם 1, x2, שעכשיו אני אנסה לחלץ אותה, בואו נראה מה נקבל. אז ככה, נכתוב x2, נראה מה יש לנו כאן, x2 שווה ל... אביה, תעזרי לי. איך? אני מוציאה את A1-2 מינוס A1-2 אתה מעביר אותו. מה אתה עושה עכשיו?
במשוואה הזאת יצרתי קשר בין X1 ל-X2. את הקשר הזה לקחתי והצבתי פה, כדי שגם פה יהיה לי משהו עם, עם X2. עכשיו יש לי פה X2 ופה X2. עכשיו אני מוציא X2 גורם משותף. מוציא X2 גורם משותף, אז זה הולך ככה. קודם כל, זה אחד בצד הזה, והגורם המשותף שאני אוציא פה מ-X1, X2, יצטרף לי לכאן כי אני מחלק אותו. אז זה יהיה ככה. A1, 1, מינוס A2, 2, A2, 1, פלוס A1, 2. עשיתי פה שני שלבים בבת אחת. לאט לאט תסתכלו על זה, תאשרו לי. הבנתם איך? זה כאילו הוצאתי את, גורם, את X2 פה, גורם משותף באגף שמאל, נשאר לי זה ועוד זה. ואז זה שווה לאחד, חלקי, לקחתי את כל זה ושמתי למטה. בסדר? יופי. טוב. עכשיו, צריך לעשות לזה קצת סדר. אז איך יהיה הסדר? הסדר יהיה ככה, שלמטה פה במחנה יהיה A. סליחה, יהיה ככה. יהיה A. 1, 1, A, 2, 1. לא, A1, 1, A2, 2, במינוס, נכון? A1, 1, A2, 2, פלוס A1, 2, A2, 1, וכל זה עם A2, 1 למעלה. עוד פעם, תסתכלו, ראו, מה שעשיתי, אני לוקח ועושה בקומת המרתף, אני עושה עוד תת קומה, שזה המכנה המשותף, הוא A2, 1, אז A1, 1, A2, 2 כבר קיים פה, אז אני רק מעתיק אותו. פה, כדי שיהיה לי מכנה משותף, אני צריך לכפול את ה-A1, 2 ב-A2, 1, זה מה שעשיתי. ואז ה-A2, 1 שהיה בתת קומה, מטפס ועולה לו למעלה. כי זה חלקי חלקי. אלגברה של, של כיתה ז', רק זה היה מזמן אפילו אצלכם, ולכן לקח זמן להיזכר. בסדר? מה? כל זה שווה, אני רוצה עכשיו לכתוב את זה טיפה שונה, אני רוצה לכתוב את זה מינוס A1, 2, אני רוצה לשים את המינוס למעלה, ופה לכתוב A1, 1, A2, 2, מינוס A1, 2, A2, 1. מה שאני עשיתי עכשיו זה כפלתי במינוס את כל ה, גם את המונה וגם את המחנה. סליחה, סליחה. וזה מפתיע אותך, כאילו? כן. לא, לא זה, זה לא צריך להפתיע אותך. רק תנו לי לראות שאני לא... זה, אנחנו מדברים על X1 או X2? X2, סבבה. תסתכלו, קודם כל קיבלתי את הביטוי הזה, כפלתי במינוס מונה ומחנה. כפלתי במינוס את זה, אז עבר פה מינוס. כאן לכפול במינוס זה להחליף את הסימנים בין שני האיברים. וזה שווה ל-X2. אביה, לא לרוץ, כי אני היום חולה וזה קשה לי. אוקיי. רואים את X2? מקובל מה שעשיתי? מבינים? כי פה, תסתכלו, בסיכומים שמי שסיכמה אותי לפני 20 שנה, אז היא התברברה ומחקה את הכל. כי משהו התברברה בלעתיק מלוך, שאני התברברתי בכיתה, אז לכן אני נזהר ו... דוקטור היום באיזשהו מקום חשוב במדינת ישראל, במערכת הביטחון, דוקטור לפיזיקה. אוקיי, יפה. אז אם זה X2, עכשיו נחזור ונציב במשוואה הראשונה, X1 שווה מינוס A2, 2 חלקי A2, 1, אז מה שאני צריך לעשות זה לקחת את, X, את X2, ו-X1 שווה למינוס A2, 2 חלקי A2, 1, X2, אז זה בעצם נותן לי, זה מבטל לי את המינוס, ומבטל לי את ה-A2, 1, ושם במקומו A2, 2, והמחנה ללא שינוי. מה, הבא שלפי השחמט, כי זה מינוס, וזה פלוס, והאו פלוס, כי האחסון הוא פלוסים, האחסון השני הוא מינוסים, ואז זה פשוט חלקי הדטרמיננטה של המטריצה. מבין?
איך אתם עם הכיף של אביה? לא, זה מה זה מלחיץ שאתה לא מבין, ואתה רואה שמסביבך כולם מבינים, לא, ואז אתה רואה שמסביבך כולם מבינים, ואתה אומר לעצמך, אני לא זה, ו... לא, מה פתאום? אותו היה מלחיצה, לא אותם. רגע, עכשיו, רגע, זה... רגע, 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 רגע. האם, עכשיו בצד אביה, אני צריך כדי לוודא שכולם, כי כולם שילמו שכר לימוד, אז אני רוצה לראות שכולם... היום שילמתי את הדנה בבנק. אמרת בנק, אני צריך לקחת עוד לגימה. הפעולה הפשוטה הזאת של פתרון מערכת של שתי משוואות בשני נעלמים בשיטת ההצבה, היא נראית כזאת מסריחה, אבל היא נורא פשוטה. מי יש לו שאלות עליה, תשאלו. כן, רבקה, מה השאלה? כן? הנה, זה הפתרון עבור X2, וזה הפתרון עבור X1 כאן. אני תכף, אני... להסביר את מה שעשיתי? כן. אוקיי, לא, אז... את האלגברה. רגע, נוריד את זה, נוריד את זה, לא בשמיים, נוריד את זה חצי גובה, כן. אנחנו מסתכלים על מערכת משוואות, יש בה שני נעלמים. חברים. העיקר עוד לפנינו היום. X1, מערכת של X1 ו-X2, מבינים שיש מערכת? רבקה, את איתי עכשיו. הצבא האחרונה. האחרונה? כן, כן. עד האחרונה כולם איתי? כן. X1 שווה מינוס A22 חלקי A2X2 זה משם, אוקיי? עכשיו, כאן את התוצאה עבור X2 היא נמצאת פה. זאת התוצאה עבור X2. מה אומרים לי? כדי לקבל את X1 אתה צריך לעשות שלוש פעולות. גם לשנות את הסימן, גם לכפול ב-A22, גם לחלק ב-A21. ביחס למה? ביחס למה שקיבלת ב-X2. אז לקחתי את הביטוי הזה, ועשיתי לו שלוש פעולות. א', עשיתי לו מינוס, אז המינוס פה התבטל ונהיה פה פלוס. ב', כפלתי ב-A22, הנה ה-A22 למעלה, וב', צמצמתי ב-A21. אוקיי? יופי. מצוין. עכשיו, אם אני מנסה, אז כולם איתי. טוב. אז עכשיו אני רוצה לרשום את התוצאות של מה שמקבלים עבור X1, X2. התוצאות האלה, פשוט להעתיק אותם בצורה מסודרת. X1 זה A22, A11, A22 מינוס A12, A21. X2 אני מעתיק מפה, זה מינוס A21, A11, A22 מינוס A12, A21. עכשיו, אנחנו לא נפתור את המערכת הזאת, כי אני צריך להשאיר לכם משהו לבית. אבל הפתרון הוא באותו עיקרון, רק שפה המספרים באגף ימין, במקום שהם 1 ו-0, הם 0-1, כי זה בא מכאן. זה 1-0 עבור ה-X'ים, ו-0-1 עבור ה-Y'ים, בסדר? אז ההצבה דומה אך שונה, כן. אלו האיברים שיושבים... נכון, לכן אני מצייר אותם ככה. ולכן אני אומר, אחרי שתבדקו בבית, אתם תראו שמה שאתם תקבלו, ואם לא תאמינו לי, או אל תאמינו לי, ופשוט תתרגלו לראות שבינים את שיטת ההצבה, זה נורא דומה, אבל טיפה שונה. מה שמקבלים זה ככה, ש-Y1 שווה מינוס A12, A11, A22 מינוס A12, A21, ו-Y2 זה A11, A11, A22 מינוס A12, A21, וכמו שאמרה תמר, אלה המספרים שעכשיו אני כאילו אורז אותם במטריצה, ואלה ה-X1, X2, Y1, Y2, שאותם... מזל שלא התלכלך החולצה, לפולנים זה קורה. שנפל ככה, כן? אבל אלה הם ארבעת האיברים, בצורה הכי כללית, איברי מטריצה הופכית 2x2. עכשיו בואו נתבונן בהם. אז קודם כל, אביה הזייתה הראשונה. מה אתם אומרים על המכנה של כל ארבעת האיברים האלה? קודם כל הוא זהה, הוא אותו דבר לכל ארבעת האיברים, ובטח, אנחנו מכירים אותו. A11, A12, מינוס A12, A21, זה בדיוק הדטרמיננטה, A11, A22, מינוס A21, A22, וזה מה שציפינו, מפני שאנחנו יודעים, לפי ההגדרה, שיש סקלר,
שכופל את כל איברי המטריצה, והוא 1 חלקי הדטרמיננטה. אז הנה אנחנו פה רואים אותו בעיניים. A, 1 חלקי הדטרמיננטה, 1 חלקי הדטרמיננטה, 1 חלקי הדטרמיננטה, 1 חלקי הדטרמיננטה. במילים אחרות, 1 חלקי הדטרמיננטה כופל, או הוא שחקן, בתוך כל איברי המטריצה ההופכית. בסדר? עכשיו, מה אתם יכולים להגיד על האחרים? מה אנחנו מצפים שיהיו האיברים לפי ההגדרה? מטריצת הקופקטורים, פסיק. בואו נראה. זאת אומרת, בפינה הזאת צריך היה להיות הקופקטור של A1-1. מהו הקופקטור של A1-1? מוחקים פה ופה. A2. וזה A2-2. עם איזה סימן? למה? הנה. הלאה, נעשה את כולם. עכשיו, מהו הקופקטור של X2? זאת אומרת, של האיבר הזה. זה למחוק את זה ואת זה. מה זה A1-2 ובאיזה סימן? לא, לא, רגע, רגע, לא, לא. אה, יפה, מצוין, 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 רואים? מצוין, עכשיו, כל הכבוד. אני טעיתי, אבל אתם תיקנתם אותי מצוין. זה הקופקטור של הנקודה, אבל אני צריך פסיק. ברגע שזה לא על האלכסון, אז ההחלפה מעבירה אותו לצד השני מעבר לאלכסון, ולכן זה בדיוק מתאים לפסיק. אז עכשיו באותו אופן גם נמשיך את האחרים. מה מתאים לזה? זה מחיקה של זה וזה. זה A2-1, אבל גם פה אני מחליף. אוקיי, אני שם סימן מינוס בגלל הלוח שחמט, ואני מחליף לצד השני בגלל שזה מטריץ את הקופקטורים פסיק, והנה קיבלתי מינוס A1-2. ו-Y2 זה למחוק את זה עם זה, להישאר עם זה A1-1, הסימן שלו הוא פלוס, וההחלפה לא משנה שום דבר כי הוא יושב על האלכסון, אז הנה A1-1. זאת אומרת שבמובן מסוים לא הייתי צריך את כל הג'אנק הזה, חוץ מתרגול העניין, מכיוון שמעצם ההגדרה יכולתי לבוא ולכתוב, תן לי מטריצה 2x2, שזה במקרה הפשוט של 2x2, אז אני יודע אלה האיברים, אז מיד יכולתי לרשום, אוקיי, אם A במינוס 1 זה 1 חלקי הדטרמיננטה כפול מטריצת הקופקטורים פסיק, הייתי יכול רק מההסתכלות הזאת שעשינו להגיד, כל אחד מהאיברים יהיה בו 1 חלקי הדטרמיננטה, לכתוב את זה, ואז אותו תרגיל שעשינו עכשיו כדי לבדוק את עצמנו, היינו דרך זה מייצרים את האיברים ובא לציון גוי. עכשיו בואו רק נעשה דוגמה מספרית, כדי להשתכנע גם מספרית שזה עובד, ואז נשמע את כל השאלות. כן. אז זה יותר מורכב. אתה לא מתחמק מהשום דטרמיננטה, אבל את המונה אתה עדיין עושה אותו. אתה אומר, זה הקופקטור, אתה אומר, ההחלפה שלו, זאת אומרת, זה הוכחת, יש לו... הביטויים יותר מורכבים, נשדר. כן, אבל הדטרמיננטה בשלוש על שלוש היא שלושה, שלושת אלכסונים מינוס שלושת אלכסונים, זה יהיה פה כזה ביטוי. כן, המונה יהיה תוצאות של דטרמיננטות 2x2. זה יהיה ביטוי הרבה יותר מגעיל. הוא לא יהיה איבר יחיד, נכון? לא איבר יחיד. הוא יהיה קופקטור שהוא... הוא יהיה סקלה שתוצאתו מתקבלת על ידי מניפולציה יותר מסובכת. חברים, ביקשתי שתהיו אותי, התנהגו יפה, זה קשה לי. כן. לא הבנתי למה האלכסון משמאל לימין 2x2 ו-1x1 כן התפנף, אבל השני לא התפנף. כשאני עושה החלפת שורות ועמודות, האלכסון נשאר במקום. וכשאני, והאיברים מעל או מתחת לאלכסון, מתחלפים ביניהם כמו מראה. ולכן, כשדיברתי על הקופקטורים שצמודים לאיברי האלכסון, הם נשארו אותו דבר. כשדיברתי על הקופקטורים שצמודים לאיברים שלא באלכסון, הם התחלפו ביניהם. גם התחלפו וגם החליפו סימן. כן. אז עכשיו בואו רק נעשה דוגמה מספרית לדבר הזה, למרות שזאת הצורה הכללית. וניקח למשל מטריצה A. שהיא 5, 3, מינוס 1, 2. נניח שזאת שוב מטריצה A2x2. אז כדי לחשב מטריצה הופכית שלה, מה הדטרמיננטה? 10, 10, 13.
10 פחות מינוס 3, לכן זה שווה ל-13, ולכן אני מיד יכול לכתוב את איברי מטריצה הופכית אחרי שעשינו את הניתוח, להגיד ככה, זה 1 חלקי 13, כי זה 1 חלקי דטרמיננטה, וה-13 זה מה שראינו פה במחנה בכל המקומות, 1 חלקי 13, ופה אני מיד יכול לבוא ולהגיד ככה, מה ראינו? שהאיברים באלכסון, מה קורה איתם? בשתיים על שתיים, תסתכלו כאן, לא, הם... האיברים באלכסון מתחלפים ביניהם, כלומר, כי כשאני מוחק אחד, אני מקבל את השני, נכון? אני מוחק את זה, פקטור של זה, זה השני, הנגדי. זאת אומרת, האיברים באלכסון מתחלפים, ומה קורה לאחרים? משנים, לא, הם משנים סימן, כי הם מתחלפים פעמיים, אוקיי? אז יש לנו פה 1 ומינוס 3. אם אני עונה לתבנית הזאת, תסתכלו, נשאר שם מינוס 1, 2, אבל מאיפה הוא בא מינוס 1, 2? כי... לא גמרתי את הראשון, רגע. אז עוד פעם, זאת הנוסחה. הנוסחה הזאת שאני מסתכל עליה בדרך המשקפיים, גם של התוצאה הזאת וגם של ההגדרה שזה אותו דבר, אני אומר בשתיים על שתיים שזה הכי קל לראות. האיבר שצמוד לדבר הזה זה למחוק ולקבל אותו באותו סימן, כי בלוח שחמט זה פלוס, לא אוכל לחסון, כל הלחסון הוא פלוסים, נכון? אז זה לרשום את השתיים פה, והנגדי שלו, זה למחוק את אלה ולהישאר עם החמש ולרשום את החמש פה. כלומר, שתיים והחמש מחליפים מקום. זה גם, אנחנו רואים את זה פה, שפה בפינה העליונה זה A2-2 ופה זה A1-1. A1-1, A2-2, הם כאילו התחלפו ביחס למיקומים במטריצה המקורית. בסדר? עכשיו, לגבי האחרים, כשאני מוחק פה אני מקבל את השני, ומוחק את מינוס 1 מקבל את ה-3. אבל אז אני צריך להפוך לו את הסימן, זה מינוס 3, אבל אחר כך אני צריך לעשות לו גם פסיק, כלומר לקחת, להחזיר אותו לכאן. ולכן, עכשיו בלבלתי את עצמי, אוקיי, מה הקופקטור שצמוד לנקודה הזאת? 3 או מינוס 3, נכון? האם אני ארשום אותו פה? למה לא? בגלל הפסיק, בגלל שצריך לעשות מוחלף. אז אני ארשום אותו שם. וכן הלאה להפך, ולכן מה שאני רואה ב-2 על 2 זה שאיברי האלכסון, כלומר אם אני מתעלם מהדטרמיננטה, איברי האלכסון מתחלפים ביניהם, האיברים שמחוץ לאלכסון, בדיוק, נשארים במקום, ומחליפים סימן, ומשנים סימן. עוד פעם, למה הם נשארים במקום? כי אני כאילו הולך פעמיים. פעם אחת זה שאני מוחק, ואז אני מקבל את הנגדי, אבל אז את הנגדי אני רושם בחזרה במקום המקורי בגלל הפסיק. זאת אומרת, המחיקה והפסיק מנטרלות זו את זו, ולכן זה נשאר במקום. אוקיי? אז עכשיו בואו נעשה, ניקח בדיקה. שלא טעינו, AA במינוס 1 שווה ל-5, 3, מינוס 1, 2, כפול 2 חלקי 13, מינוס 3 חלקי 13, 1 חלקי 13, 5 חלקי 13. כמובן שאפשר את ה-1 חלקי 13 לעשות בסוף, אפשר לעשות אותו ככה, זה לא משנה. תעשו את זה ותראו שמקבלים כאן, כך או כך, 1 חלקי 13, פה 13 ופה 13, פה 0 ופה 0, ולכן זה 1, 0, 0, 1, ולכן זה I, וזה בסדר, וגם כמובן, A מינוס 1, A, תעשו בבית ותראו שזה אותו דבר, שווה I, ובמילים אחרות ראינו את A, רק כדי להשלים את התמונה, נכתוב פה שמטריצת הקופקטורים של A, מה שהתחלנו לדבר קודם, מהי מטריצת הקופקטורים? מטריצת הקופקטורים היא של A זה 2, 5, דיברנו על כך שהם מחליפים מקום, וכאן 1 ומינוס 3, אבל בשביל A במינוס 1 אנחנו צריכים את A טאג, ואז להחליף מקום משני צידי האלכסון, ואז יש לנו 2, 5, 3, מינוס 1.
זה רק שיהיה לכם את כל המערכת פרוסה לפניכם. סליחה, קופקטורים פסיק, מה אני עושה? 2 מינוס 3, זה להחליף את זה, מינוס 3 ו-1. בלבל טריקי, זה כל הדוגמה הזאת בפשטות שלה, זה רק ב-2 על 2. ב-3 על 3 זה פשוט נהיה יותר נפח של חישוב ועבודה בפתרון מערכות המשוואות. כמו שאמרתי, במקום שתי מערכות של 2, של שני נעלמים כל אחת, זה 3 מערכות של 3 נעלמים כל אחד וזה. אבל בעיקרון יש לנו כלי ביד שאומר, תבנה מערכות משוואות, תפתור אותם איך שתפתור, פתרנו אותם בשיטה הכי פרימיטיבית, שיטת ההצבה, וראינו שהתוצאה עקבית גם עם השיטה הראשונה. עכשיו, שאלות. כן, מירית. ומה? ומה? אז מה אני עושה עם זה? עם מה שאמר? זה לא אותו דבר. במשנה כתוב, במסכת אבות שיש תלמידי חכמים, כתוב, הווה מתאבק באפר רגליהם של החכמים. עכשיו, מה לעשות שהחכמים יושבים כבר על האפר, על רצפה? אז אפשר ללמוד מהם. אז וי, מה שאת רואה ודומה לך וזה סבבה, אבל צריך את זה להבין. מובן העניין? מובן? כן. יופי. עכשיו, אם ככה, אז פנינו לעבר אלמינציית גאוס סימולטנית. אבל לפני שלומדים אלמינציית גאוס סימולטנית, מה צריך ללמוד? אתה לא סימולטנית. קודם כל, מה זה אלמינציית גאוס? מי יודע מה זה אלמינציית גאוס? לא יודע אם יוציא, שהוא חתום, ששמו חתום עליה, כן? גאוס זה עם החשמל, יש הרבה בחשמל. אתם באמת לא יודעים? אז, לא, אז... או! טוב, יופי, סבבה. אז עכשיו... אוקיי. אז עכשיו, כמו שאמרתי, נערבב את הדברים, ולפני שנעשה את זה, אני אכתוב פה על פתרון מערכת משוואות לינאריות. וזה הנושא הבא, ותכף תראו איך הוא משתלב בתוך הנושא הקודם. פתרון מערכת משוואות לינאריות שתכף נדבר עליה. אז גם פה נכיר 3 שיטות. אחת, שתכף נדבר עליה. 2, אלמינציית גאוס. ו3, הבנתי בסוף התרגיל שמה שהראתה לכם חוק קרמר, זוכרים? קרמרס רול. המרצה שמנו למדתי, פרופסור דום, זכרו לברכה, היה בריטי, אז הוא אומר קרמרס רול, ואני עד היום לא יודע אם זה קרמר פסיק אס, החוק של קרמרס, של קרמר, או שזה קרמרס, ואז הפסיק, שקורא לו קרמרס, וזה החוק שלו. אז אם קורא לו קרמר או קורא לו קרמרס, אני לא יודע. יש לי עוד כמה כאלה, ובמשך עשרות שנים לא טרחתי לבדוק, תמיד אני אוהב להגיד שאני לא יודע. ותכף נדבר על זה, אז אני רוצה כאן לדבר, לעשות עכשיו המהלך הלוגי של השיעור הולך ככה. אני עכשיו עובר נושא, לא גמרנו את זה, אני עובר נושא לפתרון מערכות משוואות לינאריות, כדי ללמד קודם כל את אלמינציית גאוס. כשאלמינציית גאוס תהיה בידינו, בעזרת השם, וזה לא פשוט, אז נדבר אלמינציית גאוס סימולטנית, ואז נשלים פה את הדברים האחרים, וזה כאילו פאזל שכרוך אחד בשני. טוב? חשוב מאוד, אני מציע. כי אני עוד לא רוצה להגיד אותו. להשאיר מקום.
לא, לא, להשאיר שורה, שורה. איפה המגב שלנו היום? שורה. אביה, לא, מה קרה? את קודם פה... לקחתי טישו. נו, ואין איזה? טוב. מה למחוק? את זה. אוקיי, חברים יקרים. מערכת משוואות לינארית x1 פלוס 2x2 פלוס x3 שווה ל-0. זאת משוואה ראשונה, שלושה נעלמים. בשביל לפתור מערכת של שלושה נעלמים, אנחנו צריכים בדרך כלל שלוש משוואות. עוד נרחיב לדבר על זה. 2x1 פלוס 2x2 פלוס 3x3 שווה ל-3, ומינוס x1 מינוס 3x2 שווה ל-2. זאת המערכת. הצגה מטריציאלית שלה, כבר עשינו את זה בדוגמה שרק אמרתי בשביל מה טוב מטריצות, זה להפריד את המקדמים, מטריצת המקדמים, מהווקטור החופשי. מטריצת המקדמים זה כל אותם מקדמים שכופלים את x1, x2, x3, והווקטור החופשי זה אותם מספרים באגף ימין שאינם מכילים את אחד המשתנים x1, x2, x3, ולכן זה ייראה באופן הבא, זה ייראה 1, 2, 1, 2, 2, 3, מינוס 1, מינוס 3, 0, כל זה כופל את וקטור הנעלמים, x1, x2, x3, ונותן כתוצאה את הוקטור החופשי 0, 3 ו-2. אז נקרא לזה מטריצת A, מטריצת המקדמים. נקרא לזה וקטור הנעלמים, X, ונקרא לזה B, הוקטור החופשי. אני חושב שאת הדבר הזה כהדגמה ראינו פעם שעברה. עכשיו, למה זה ככה? אני מזכיר. כפל מטריצות פשוט, למשל, זה כפול זה, זה x1 פלוס 2x2 פלוס x3 שווה ל-0. 2x1 פלוס 2x2 פלוס 3x3 שווה ל-3. וכן הלאה, פשוט ליישם את כפל המטריצות בין מטריצת המקדמים לווקטור הנעלמים, ומקבלים את הווקטור החופשי. עכשיו, אנחנו, פה עכשיו מילה אחת של זהירות שהיא מאוד מאוד חשובה. אנחנו יודעים, למדנו, שכאשר יש לי משוואה, אני יכול לעשות את אותה פעולה על שני עברי המשוואה. זאת אומרת, להוסיף למוזניים אותו דבר פה ופה. לקחת מהמוזניים פה ופה אותו דבר. לכפול פה ופה אותו דבר. זאת אומרת, כל אימת שאני עושה את אותה פעולה על שני אגפי המשוואה, מותר לי לעשות אותה. איפה למדנו דבר דרמטי? דומה לזה, בדטרמיננטות, אחרי שעשינו הסכם הסיכום והוכחות ואינדקסים והכל, אז אמרנו שכדי לחשב גודל של דטרמיננטה, אני יכול לעשות פעולות בין השורות, להוסיף לשורה קבוע כפול שורה אחרת עם כל הסיפור הפיבוט, ואני יכול לעשות את זה גם בין העמודות, להוסיף לעמודה כפול עמודה אחרת. שם זה היה חוק מיוחד בדטרמיננטות, שאפשר לי לעבוד גם בין השורות, לעשות פעולות ביניהם, וגם בין העמודות. אבל שם לא הייתה משוואה. לא היה צד שני, לא היה אגף שני, זה הפעולות בתוך, אם אני משווה את זה, זה הפעולות בתוך הדבר הזה, כדי לחשב דטרמיננטה שלו, אז יכולתי לעשות פעולות בין השורות, או פעולות בין העמודות, והוכחנו שלעניין חישוב הדטרמיננטה זה לא משנה. עכשיו יש לי אילוץ. יש לי אילוץ שאני מדבר עכשיו על מערכת משוואות, יש גם אגף ימין. אז קודם כל, כלל ראשון,
אם אני רוצה להמשיך ולשמור על המבנה של השוויון, אסור לי לעשות פעולות בין העמודות. כי אם אני עושה פעולות בין העמודות, ואני לא לוקח בחשבון את האגף הזה, אני משבש את המערכת. כמו שעידו שאל אותי קודם על, על מטריצה, האם המטריצה שונה? כן, המטריצה שונה, המערכת תהיה שונה, אם אני אעשה פעולות בין העמודות. ולכן, כאשר אני עושה מערכת משוואות, מותר לי לעשות את אותן פעולות שאמרנו שמותרות בדטרמיננטה, בתנאי שאני עושה את זה לשני האגפים ורק בין השורות. כי רק פעולות בין השורות מבטיחות לי שאני אשאר בעצם עם אותה משוואה, שכאילו הוספתי לשני האגפים אותו דבר. שחר מסתכל עליי כאילו הרגתי אותו. למה רק שורות? כי זה מה שהסברתי. כי השורה מביאה לידי ביטוי שיש לך פה מאזניים. אוקיי? שני צדדים. אתה צריך לקחת בחשבון גם את זה וגם את זה. אז לכן אם אתה מוריד מפה, תוריד גם מפה. אתה מוסיף לפה, תוסיף גם לפה. אתה לא יכול לעשות בצד אחד, כי אז הפרת את האיזון. הראינו שלעניין חישוב דטרמיננטה, אפשר גם בין השורות בין המודות. אבל רגע שיש לי אילוץ, זאת אומרת שאני צריך להתחשב גם בצד השני, כדי להתחשב בצד השני זה רק בין השורות, כי זאת הפעולה היחידה שאני אעשה אותו גם על, על אגף שמאל וגם על אגף ימי. יפה. זה הפילוסופיה. עכשיו, מה אומרת אלימינציית גאוס? זה מערכת, אם רוצים לעשות אותה בשיטת הצבא, יבושם לכם. אני מלמד אתכם שיטה שבה אני עושה את המערכת יותר קלה לפתרון על ידי פעולות שורה. באותו אופן שעשינו בדטרמיננטות, אבל אני עושה אותם על שני הצדדים. אני עושה אותם על שתי הצדדים. למשל, אני עכשיו אמשיך הלאה, ואני לוקח את המערכת הזאת, ואני לוקח את האחד הזה כפיבוט, אולי אתם מבינים לאן זה הולך, אבל כשתראו, כשאני אגיע אז תבינו, אני לוקח את המשוואה הזאת כפיבוט, ואני אומר, המשוואה הזאת, אני משאיר אותה במקום, לא נוגע בה. אבל פה אני רוצה קצת לדלל את העסק, זה יותר מדי מסובך, זה מעין לחלץ נעלם מסוים, זה כאילו לחלט. אז אני אומר ככה, אם פה יהיו לי אפסים, יהיו לי הרבה אפסים, אני אוכל לחלץ את אחד הנעלמים בקלות יחסית. בואו תראו. אם למשל אני עכשיו רוצה לשים פה 0 ופה 0, אז אני צריך לעבוד ביחס לפיבוט הזה, ואז אני אקח את משוואה השנייה, ואני אעשה מינוס פעמיים שורה ראשונה. כלומר, אם אני אקח ואני אוסיף לכל השורה הזאת, על שני אגפיה, מינוס 2 כפול השורה הראשונה, אז פה יהיה לי מינוס 2 כפול השורה הראשונה האחד הזה. מה הוא ייתן לי כאן? 0. זה היעד שאני אליו חותר בפעולה הזאת. זאת אומרת, אני מכוון לייצר אפסים מתחת לפיבוט עד הסוף. זה הפעולה. במקרה הזה זה גם יוצא קל, כי בדיוק יושב לי פה 1. לפעמים כשלא יושב 1, יושב שם 7, אז אפשרות אחת היא לעבוד עם השבע הזה. אפשרות שנייה, אם יש משוואה אחרת עם 1, לסדר אחרת את המשוואות, כי הסדר של המשוואות לא משנה. ברגע שזה משוואה עם שני אגפים, לא משנה אם היא הראשונה בין סט המשוואות או החמישית בין הסט של המשוואות. מינוס 2 כפול השורה הראשונה, ומה אני עושה כדי לייצר גם כאן 0 מתחת לפיבוט? מוסיף פלוס 1 כפול שורה ראשונה. ולכן עכשיו אני מעתיק את הכל למערכת חדשה. שורה, או תרצו משוואה אפשר לכתוב. מה זה? כן, ביחד, אני עושה מינוס פעמיים, כמו שדיברנו על פעולות כפול, כל אחד מול הזה שלו, כמו שעשינו, לכן אמרתי, זה דומה לפעולות דטרמיננטה, אבל אסור פה ללכת על פעולות בין העמודות, זה היה מוגבל לעניין חשוב דטרמיננטה, יאללה, אחרי שאמרתי את זה, רק תרגול יסביר את זה, 1, 2, 1, אני מעתיק, x1, x2, x3, שווה, 0. זאת אומרת, שורה ראשונה לא נגעתי. בשורה שבה הפיבוט שביחס אליו מתבצע חישוב לא נוגעים. ואז, שורה שנייה, תעזרו לי. 2 מינוס פעמיים 1 זה 0. 2 מינוס פעמיים 2 זה מינוס 2. 3 מינוס פעמיים 2 זה 1. ואני צריך לעשות את זה גם באגף השני. 3 מינוס פעמיים 0. נשאר 3, במקרה, בגלל, זאת אומרת, זה שזה נשאר אותו דבר, זה במקרה בגלל שכאן ישב 0, אבל בעיקרון זה אמור להשתנות. והנה נראה בשורה השלישית שזה קורה. בעצם להוסיף לשורה הזאת כולה את השורה הראשונה,
אז אם אני מוסיף, אז פה יש לי 0, זה עם זה זה 0, זה עם זה כמה זה? מינוס 1. זה עם זה כמה? 1. ומה פה? זה... לא, לא, 2 ועוד... כן. לא השתנה לגמרי, כי את הכל עשיתי ביחד. נכון. עכשיו, מה קיבלתי כאן? תסתכלו עכשיו על הלוגיקה. אני קיבלתי כאן 1, שזה היה הפיבוט, ומתחתיו אפסים. זאת אומרת שעכשיו אני כאילו חילצתי איברים. עכשיו, כיוון שזה מצא חן בעיניי, אז אני ממשיך עם השיטה הזאת, עכשיו תראו איך. אני יורד לאורך האלכסון, ועכשיו הפיבוט יהיה... מינוס 2. והמטרה תהיה לאפס מתחתיו. והמטרה הסופית היא שכל מה שמתחת לאלכסון יהיה אפסים. אם הכל מתחת לאלכסון יהיה אפסים, באיזה מובן פתרתי? יהיה לי כאן משוואה בנעלם 1 עבור x3, ואז אני חוזר אחורה ויהיה לי משוואה בשני נעלמים עבור 2, משוואה בשני נעלמים עבור 1, תכף זו עוד שורה אחת ואנחנו מסיימים. עושים על כל האגפים. בגלל האפס פה זה לא השתנה. הלאה, ממשיכים. אני עכשיו הולך הלאה, שימו לב. שימו לב, נורא נורא חשוב הסדר שבו עובדים. שורה ראשונה שבה היה הפיבוט, הראשון לא נוגעים בה. היא סיימה תפקידה, היא נשארת מקובעת. עכשיו, שורה השנייה היא הפיבוט, לא נוגעים בה, ולכן הפעולה היחידה שאני עושה עכשיו, זה המטרה שלה, היא לייצר את האפס במשולש התחתון. כאן, אני עכשיו, זה המטרה שלי, לייצר פה אפס, כך שכל המשולש התחתון של המטריצה הזאת יהיה כולו אפסים. אז אם זה ככה, מה אני צריך לעשות בין השורה, בפעולה שבין השורה השלישית לשנייה? פחות, יפה, מינוס, נכון, מינוס חצי כפול השורה השנייה, מצוין. מינוס חצי כפול השורה השנייה יבטיח לי גם כאן אפס. ואז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. שווה. אז קודם כל ככה, מבחינת הסדר של העבודה, כאן לא, 1, 2, 1, x1, 0, לא נוגע, כי זה הפיבוט של הפעולה הקודמת. 0, מינוס 2, 1, x2, 3, לא נוגע, כי זה הפיבוט של הפעולה הנוכחית. השורה היחידה שצפויה להשתנות זה השורה השלישית או המשוואה השלישית. אז 0 ביחס ל-0, 0 מנוחד, נשאר ה-0. וזה, הסיסטמטיקה הזאת שאנחנו יורדים לאורך האלכסון, מבטיחה שהאפסים שייצרתי בשלב הקודם לא התקלקלו לי. לכן אני יורד באופן שיטתי לאורך האלכסון. ואני אומר שוב, אני ראיתי אנשים שגם לקראת סוף הקורס התחילו כל לאלתר, אמרו, פה יש אחד, אז אני אעשה את זה עם זה ואת זה עם זה, וקלקלו אפסים שכבר... לעבוד שיטתית. לעבוד שיטתית. יפה. עכשיו, מינוס 1 כפול, סליחה, מינוס 1 ועוד מינוס חצי כפול מינוס 2, שזה ועוד 1, מינוס 1 ועוד 1 זה 0, הנה 0 המיוחל. וכאן 1 מינוס חצי כפול 1 נותן לי כאן חצי. x3 אני מעתיק, ומה בא כאן? 2 מינוס 3 חלקי 2 נותן לי חצי. יפה. עכשיו, האלימינציה של גאוס, מה זה אלימינציה? אלימיניישן, זה כאילו חילוץ נעלמים, לחלץ אותם אחד אחרי השני. בעצם ייצרתי עכשיו מצב, תסתכלו, שיש לי פה משוואה בנעלם אחד עבור x3, פה יש לי משוואה בשני נעלמים עבור x3 ועוד אחד, אחרי שאני אדע את x3 יישאר לי רק x2, ואז פה יש את הדבר הזה. ולכן השלב הפנימי בתוך האלימינציה של גאוס הולך ככה ונקרא הצבה לאחור. הצבה לאחור.
הצבא לאחור. והצבא לאחור הזאת אומרת ככה, שמהמשוואה הזאת למה שווה x3? 1, כי חצי x3 שווה לחצי. הלאה, נתקדם כלפי מעלה, יש לי כאן מינוס 2 x2 פלוס ה1 של ה-x3 שווה ל-3, אז x2 שווה ל... מינוס 1. בסדר, כולם איתי? אני כאילו, עכשיו זה כבר מתפרק לגמרי ובצ'יק צ'יק צ'יק כל התוצאות יוצאות. ועכשיו העליון, x1 נשאר הנעלם היחיד, פלוס פעמיים x2 שכרגע חילצתי זה פלוס פעמיים מינוס 1, פלוס פעם אחת x3 זה פלוס 1, וכל זה שווה ל-0, אז מינוס 2 פלוס 1 זה מינוס 1, עובר לצד שני, אז גם x1 שווה ל-1. אז זה 1, מינוס 1 ו-1. זאת אומרת, הוקטור הזה הוא כזה, ואפשר לבדוק, אני כותב פה, הצבה או בדיקה. מומלץ, כמו רופא, כמו מרשם של רופא. מומלץ, הצבה פלוס בדיקה. במילים אחרות, בואו נסתכל רגע מה זה אלימינציה של גאוס. אלימינציה של גאוס היא בעצם חילוץ, זה אלימיניישן, חילוץ שיטתי של הנעלמים, על ידי כך שאני מדרג את המערכת. אני מדרג את המערכת, וממערכת של שלושה משוואות בשלושה נעלמים, אני באופן שיטתי מייצר אפסים מתחת לאלכסון, על מנת לקבל בסופו של דבר משוואה אחת בנעלם אחד, שתי משוואות בשני נעלמים שאחד אני כבר יודע, ושלושה משוואות משוואה אחת בנעלם אחד, משוואה אחת בשני נעלמים שאחד חילצתי, כי זה הצבא לאחור, ועוד משוואה בשלושה נעלמים ששניים כבר חילצתי. אז המערכת כולה, אז שיטת החילוץ הזאת של גאוס מבוססת על שני שלבים. א', דירוג המערכת לקבלת אפסים כאן, תוך שמירה גם על הפעולות בצד השני של המשוואה, ואחר כך, מה שנקרא הצבא לאחור, ללכת באופן שיטתי מהאחד לשני לשלישי. כן, אריאל. אתה מוביל אותנו לאלימינציית גאוס סימולטנית. אתה מוביל אותי. תכף תראה. זה בו זמני בעצם. מה בו זמני? סימולטני, זה בו זמני. לא, אבל אני לא בטוח שהוא מתכוון למה שאני מתכוון. לא, אני אומר, רק משנת הראשון, במקום, פשוט לוקח מטריצה אחת, 3 על 3, פשוט מוסיף לטור של נעלמים. כן. ואז נעשה פשוט... בסדר. זה מה שעשינו. רק מה שנקרא, לא חסכתי בכתיבה, רציתי לשמור את המבנה של הוקטור ואת השווה כדי שנראה את זה בעין פעם אחת. אחר כך בעבודה, בפועל, איך אומרים, לא צריך לכתוב את ה-x1, x2, x3 ולא צריך לכתוב את השווה, בלבד שאתה עושה איזה קבקוב כזה שאומר, מפריד את האלה לאלה, אבל תכף אנחנו נשתמש בזה באלימינציית גאוס סימולטנית. טוב? עכשיו, איך יכולתי לשכלל את האלימינציית גאוס הזאת בסוף, אם באמת באמת בא לי לחסוך אפילו בדבר הזה? איך הייתי יכול להשתמש ברעיון הזה של דירוג כדי להתקדם איתו עד הפתרון המלא בלי ההצבה לאחור במשוואות? אתה רואה? גונן. גונן כל הכבוד. אני יכולתי בשלב שבו ייצרתי את האפסים כאן, יכולתי לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני הולך הפוך. עכשיו אני שם פה את הפיבוט ומנסה לייצר את האפסים כאן. ואחר כך אני שם את הולך חזרה על האלכסון ומייצר את האפס כאן, ואז יצא לי משוואה שבה יהיה לי שלוש משוואות בנעלם אחד, כל אחד מולו התוצאה שלו. מבינים? לא, אבל זה היסוד של אלימינציית גאוס סימולטנית, כי באלימינציית גאוס סימולטנית זה מה שאנחנו הולכים לעשות, ולא רק עבור וקטור נעלמים אחד, אלא עבור כולם, ובואו אני אראה לכם את הדבר. עכשיו נדבר על אלימינציית גאוס סימולטנית. מה שאמרתי עכשיו, לא לפחד שלא הבנתם. א', גונן פה לשירותכם, וב', אנחנו נעשה את זה שוב בתוך משהו יותר מורכב. אוקיי. Okay.
אבל לפני שאני ממשיך, אני רוצה לוודא שכולם מבינים מה זה אלימינציית גאוס הבסיסית הפשוטה, דירוג המטריצה ויצירת אפסים במשולש אחד, ולאחר מכן הצבא לאחור, כמו דומינו, נעלם אחרי נעלם, מחלצים את הנעלמים. מי, זאת אומרת, הכל ברור? מישהו שאלה בכל זאת משהו? יופי. טוב. אז עכשיו נדבר, אני מחכה גם את זה. אלימינציית גאוס סימולטנית. בואו ניקח את ה... עכשיו אנחנו מדברים על זה, עליה כרגע בהקשר של שיטה השלישית לחישוב מטריצה הופכית. אני אחזיר אתכם לקונטקסט. אלימינציית גאוס סימולטנית, פזלנו לכאן כדי לדבר על אלימינציית גאוס רגילה בפתרון מערכת משוואות, אבל עכשיו שיש לנו את הכלי הזה ביד, אנחנו מדברים על אלימינציית גאוס סימולטנית. כלומר, אם בואו נניח שזאת המטריצה שלי, A, 1, 0, מינוס 1, מינוס 2, 1, 0, 1, מינוס 1, 2, ואני רוצה לחשב את המטריצה ההופכית שלה, אז אם אני רושם מערכת, כמו שרשמתי קודם, מערכת משוואות, בשיטת הצבא, אז אני ארשום את הדבר הבא. 1, 0, מינוס 1, מינוס 2, 1, 0, 1, מינוס 1, 2. זוהי המטריצה A. עכשיו אני מחפש כאן את המטריצה A במינוס 1. שהיא תהיה, אני אכתוב את זה ממש דומה לך שעשיתי קודם, x1, x2, x3, y1, y2, y3, z1, z2, z3, זאת אומרת אני בונה את הקונסטרוקציה בדיוק כמו שעשיתי בדוגמה התיאורטית של 2 על 2, וכל זה צריך להיות שווה למה? למטריצת היחידה הזאת, 3 על 3. אוקיי, זה הקונסטרוקציה שאיתה אני רוצה לעבוד. אבל אם אני מסתכל על זה שוב, בעצם דיברנו על כך קודם שזה מתפרק, כשעשינו 2 על 2, מתפרק לשתי מערכות של 2 על 2, של שני משוואות בשני נעלמים, ו-3 על 3 מתפרק לשלוש מערכות של שלושה נעלמים. אז זה אומר שהמטריצה הזאת, אני מסתכל עכשיו על הדבר הזה באופן מפורק, מנסה לדמות את זה למה שהיה לי באלימינציית גאוס במערכת משוואות רגילה. אני אומר ככה, בעצם רשומות פה שלוש מערכות משוואות זו לצד זו. המערכת הראשונה היא A כפול וקטור ה-X'ים, שמה הוקטור החופשי שלה? 1, 0, 0. מה המערכת משוואות השנייה? אותה מטריצת מקדמים כפול וקטור הנעלמים y, ומה התוצאה שלה? 0, 1, 0. ומה המערכת השלישית שניצבת לצידה? z, נכון? אותה מטריצת מקדמים, וכאן 0, 0, 1 עם z1, z2, z3. זאת אומרת, שלוש מערכות משוואות, כל אחד מהצורה הכללית הזאת של מטריצה כפול וקטור שווה לוקטור חופשי, שכתובות אחת ליד השנייה. אבל לא סתם כתובות אחת ליד השנייה, מטריצת המקדמים היא זהה בכולם. היא אותה מטריצת מקדמים, זה אותו A שאני בתעלול הזה מחפש את המטריצה ההופכית שלה. אוקיי? אז אני עכשיו, מה המשמעות של אלימינציית גאוס סימולטנית? אני יודע, בואו נניח לדוגמה, אם לא היה את הדבר הזה, היה רק x1, לא היה את הדבר הזה, היה רק x1, x2, x3, אז זה מערכת שאני יודע לפתור אותה עם אלימינציית גאוס רגילה. פה מבקשים ממני לפתור
שלוש מערכות משוואות עם אותה מטריצת מקדמים. מה שונה ביניהם? הוקטור התוצאה והשמות שאני נותן לנעלמים. אז אולי נעשה אלימינציית גאוס סימולטנית, בו זמנית, נדרג את מה שיש כאן באופן שיטתי, ונשתמש בתוצאה, איפה יהיה הבדל? רק בהצבה לאחור, נכון? בהצבה לאחור יהיה הבדל, כשאני אציב, אחרי שאני אגמור לדרג את המטריצה, יהיה הבדל בין אני מציב לאחור מול הוקטור הזה, או מול הוקטור הזה, או מול הוקטור הזה, כמו כאן, שאני, האם בצד ימין זה יהיה ככה, או ככה, או ככה. הצבה לאחור, כן. אני יכולתי, אבל אני רוצה לעשות את זה דרך הדוגמה. תכף נעשה ותראי, בסדר? אוקיי, איפה המחברת? האם הרעיון ברור והכוונה ברורה? ברור או לא ברור? לא ברור? אוקיי. האלימינציית גאוס הרגילה ברורה? למי לא ברור? ברור. אני מבקש עכשיו תעצמו את העיניים, אל תסתכלו על ה-Y'ים וה-Z'ים ועל שני אלה הימניים שבעצם מקבילים, רק על ה-X'ים והדבר הזה. זה מערכת משוואות, בדיוק כמו ההיא למעלה. עכשיו אני אומר, בואו נסתכל, בעצם מה זה לקחת את המטריצה ולכפול בווקטור הזה ולקבל את זה? זו מערכת אחת. ומה זה לקחת את אותה מטריצה ולכפול בווקטור של ה-Y'ים ולקבל את זה? זו מערכת שנייה. ומה זה לקחת את זה ולכפול בזה ולקבל את זה? זו מערכת שלישית. מה הצד השווה בכל המערכות האלה? מטריצת המקדמים היא אותה מטריצה. מה הצד השונה? הווקטור החופשי, שזה העמודות השונות במטריצת היחידה. פעם בשמאלית ביותר זה האחד הוא למעלה, פה האחד הוא באמצע ופה האחד הוא בסוף. זה ההבדל ביניהם. אז אני רוצה לנצל את הצד השווה כדי לעשות אלימינציית גאוס סימולטנית, כי בסופו של דבר אני רוצה לפתור את כל המערכות המשוואות ולקבל גם את X1, X2, X3, גם את Y1, Y2, X3, גם את Z1, Z2, Z3, כי תשעת הנעלמים האלה ביחד, זאת המטריצה ההופכית שאותה אני מחפש. בסדר? יופי. אז עכשיו, אני רוצה לרשום את זה בצורה יותר קומפקטית, לא להיסחב עם כל איזה ברוח מה שאריאל, אני חושב, שאל אותי כרגע. לא אריאל. אריאל שאל, כן, אריאל. לא, זכרתי זה אריאל, לא זכרתי מי שאל. אני עכשיו אנסה לכתוב את זה בצורה קומפקטית באופן הבא. אני לוקח עכשיו את המטריצה, 1, 0, מינוס 1, מינוס 2, 1, 0, 1, מינוס 1, 2. סליחה. עכשיו, במקום לכתוב את ה-X1, X2, X3, Y1, ואת השווה, אני עושה קווקו, אני עושה כזה קווקו שאומר יש פה בלה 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 שכתוב, ואני מיד מעתיק, שימו לב, את 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. כלומר, אני מעתיק את שלושת הוקטורים של הוקטורים החופשיים, שהם בעצם מטריצת היחידה, ואני מתחיל עכשיו לעשות פעולות שורה בלבד, כי מדובר במערכות משוואות, יש להם שני צדדים, שאני מסמן לי אותם, שאני לא אשכח על ידי איזושהי מערכת קווקווים, ואני רוצה להגיע למערכת שאותה אני אוכל לפתור כדי לחלץ את הנעלמים האלה. יפה. אז כמו קודם, אני מתחיל עכשיו עם הפיבוט הזה, והשלב הראשון יהיה... שוב, תזכרו, המשימה הראשונה שלי היא לעבוד על האלכסון הזה, לייצר בתוכו אפסים בצורה שיטתית. אז קודם כל, מתחת לפיבוט הראשון. אז פה... רגע, אני שומע פה שאלות, כן. לא, אז זה בדיוק מה שאמרתי, לא להתחיל לאלתר ולהגיד במקרה יש לי אפסים, אלא רק אם זה לא פוגע בשיטתיות של העבודה. במקרה שאת מציעה, אפשר היה לבוא ולקחת את המשוואה הזאת לרשום כאן, ואז יש לי את האפס כאן מלמטה. אז אני אומר, האלתורים האלה הם לא פסולים, אבל הם לא מומלצים.
מומלץ לסדר את המערכות, אם את רוצה להחליף את הסדר שהמשוואה הזאת תהיה פה והמשוואה הזאת תהיה פה, אין בעיה, ובלבד שתקחי את כל שני עברי המשוואה, כאילו תשני את זה, אבל לעבוד שיטתי, לא לאלתר כי זה יקלקל אפסים שהיו, כל האלתורים האלה גם בזבזים זמן כאילו איך לאלתר, במקום לעבוד לפי התרגולת הרגילה. אז אם ככה דיברנו על פלוס 2 כפול, שנייה אחת, פלוס 2 כפול שורה ראשונה, וזה מה האחרון? אני עכשיו רוצה ליצור כאן 0 וכאן 0. אז מה אני אכתוב כאן? מינוס 1 שורה ראשונה. עכשיו הייתה שאלה, כן? שאלה? כן. איפה? את כל השורות, מה זה עוזר? אז שוב אני אומר, זו שוב שאלה בסגנון ששאלה דניאל, נכון? האלתורים האלה, לנסות לזהות איזשהו דוגמה פרטית במטריצה כזאת או אחרת, אני לא ממליץ עליהם. אני ממליץ לעבוד שיטתית, כי יש פה קונספט. כי מחר בבוקר יהיה לך מערכת משוואות שלא יהיה לך את האפסים האלה. אני אומר, לעשות את הניצול ההזדמנויות על גבי העבודה השיטתית, לא במקומה. המלצה של סבא. לא רמז, זה לא קשור לנבחן, אני מלמד לכם פה שתבינו את השיטה. אחר כך אפשר להקל עליה, אוקיי? אז אנחנו עכשיו פנינו לייצר פה אפסים, ואני רוצה להראות את זה פעם אחת, השיטה מסודרת, קיצורי דרך על גביה, אני ממש לא נגד, אבל לא במקום. קודם כל נלמד את השיטה. יפה. עכשיו, בואו תגידו לי מה קורה כאן, מה אני מקבל, בואו נראה. שורה ראשונה, לא נוגע בה. 1, 0, מינוס 1. 1, 0, 0. שורה שנייה, בואו נראה. מינוס 2 פלוס פעמיים כפול זה, כמה זה? 0, זה מה שרציתי. 1 פלוס פעמיים שורה ראשונה? 1 נשאר. 0 פלוס פעמיים שורה ראשונה? מינוס 2. עכשיו אני ממשיך לכאן. 0 פלוס פעמיים שורה ראשונה? 2. 1 פלוס פעמיים שורה ראשונה? 0 פלוס פעמיים? 0. הלאה. נמשיך לשורה האחרונה כדי לייצר את ה-0 כאן. זה פשוט להפחית את השורה הראשונה. 1 פחות 1 זה 0. מינוס 1 פחות 0 זה 1. 2 פחות מינוס 1 זה 3. נו. כאן? כן. למה? למה פחות? כאן זה F, זה ביחס לזה. בהקשר הזה, אני כל פעם שאני בודק את הבחינות, אני מחפש את המינוס, זאת אומרת, אני רואה טעות, אז אני מחפש, ואז אני נהייתי צייד מינוסים כזה, אז מינוסים ופלוסים וכאלה, ותמיד יש לי פנטזיה לעשות מבחן אמריקאי באיזושהי צורה, עוד לא מימשתי את זה אולי אצלכם, נראה. זה לא פשוט, כן, אני לא רוצה שזה יהיה לרעתכם, רק לטובתכם ולטובתי. יאללה, כן, אל ת... לא יותר מדי. איפה היינו? 3. היינו כאן, 2 מינוס מינוס 1 זה 3. 0 מינוס 1 זה... מינוס 1. 0 מינוס 0 זה 0. ו-1 מינוס 0 זה... 1. רגע, עכשיו יש לנו פה אפסים, נכון? עכשיו אני רוצה לייצר את האפס כאן, והפיבוט לטובת הדבר הזה, מה יהיה? האחד של האמצע, מצוין, זה שיכנס לראש. ולכן עכשיו ככה, אני ממשיך הלאה, ואני אומר, שורה ראשונה, אני לא נוגע. 1, 0, מינוס 1, 1, 0, 0. שורה שנייה לא נוגע כי בה נמצא הפיבוט עכשיו, 2, 1, 0, ושורה שלישית זה השורה שהגדרנו שהפעולה שלה זה פלוס, פלוס 1 כפול שורה שנייה. פלוס 1 כפול שורה שנייה, שימו לב, כאן 0 הוא לא מתקלקל, זה פלוס זה לא מתקלקל, מינוס 1 פלוס 1 מייצר לי את ה-0 במשולש הזה, סבבה?
רגע, 3 מינוס 2 יוצא לי 1, ובצד ימין, אני חייב להמשיך בצד ימין, מינוס 1 ועוד 1, כמה הוא? מינוס 1 ועוד 2, תודה, מינוס 1 ועוד 2 זה 1, מצוין. 0 ועוד 1, 1. 1 ועוד 0 גם כן 1. האם לזה התכוונת קודם? לאחד עם האלה? אוקיי, יפה. טוב. עכשיו אני בצומת דרכים. כי לכאורה גמרתי לעשות את אלימינציית גאוס באופן סימולטני, ויש לי מטריצה משולשת. אני יכול עכשיו לבוא ולפנות לכל אחד משלושת הוקטורים האלה, ולעשות הצבה לאחור עבור x1, x2, x3, לבוא ולהגיד למשל כאן, x3 שווה 1, זאת אומרת, 1 x3 שווה ל-1, x3 שווה 1. אני יכול לעשות גם כאן x3, y3 שווה ל-1, שווה ל-1. זאת שאלה, אני יכול לעשות. אבל פה, בגלל שאני עושה זאת סימולטנית, פה משתלם לי לעשות מה שגונן הציע לי קודם, להמשיך עכשיו בחזרה את כל הדרך. כלומר, לנסות עכשיו לייצר משולש של אפסים גם מעל האלכסון. למה? כי הפעולה הזאת שאני אעשה, היא עובדת על כל המערכות משוואות, ותכף תראו מה אנחנו, למה נקבל כשנעשה את זה. מה? לא, לא, עוד לא, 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 מתקרבים. אפשר למחוק? אפשר? מותר? הלאה. אז אני עכשיו, כמו שאמרנו, מתלהב, ואני רוצה להמשיך, והפעם הפיבוט יהיה זה, ואת האפסים אני מייצר מעל, באותה שיטה, חוזר חזרה לאורך האלכסון. מסע לאורך האלכסון וחזרה, בסדר? יפה. אז עכשיו, כדי להמשיך, אני צריך שהשורה הזאת, נעשה לה פלוס פעמיים. שורה שלישית. כולם איתי? אני רושם את זה מול, פלוס 2 כפול 2, אני עושה את זה מול השורה השנייה. למה? אני רוצה שפה יהפוך ל-0. אז מינוס 2 פלוס פעמיים ה-2 שנמצא כאן, זה ייתן לי את ה-0. זאת המטרה, וכל השאר נגרר בעקבות המטרה הזאת. כן, זה. אני רוצה לייצר כאן 0. אז אני הולך על השורה הזאת. הפיבוט עכשיו הוא כאן, ולכן מה אני צריך לעשות לשורה הזאת כדי שכאן יתיישב לי 0? אני בודק את זה לפי זה, אני אומר, אם אני אוסיף פעמיים של השורה הזאת, פה יישב לי 0. וכל השאר, מה שיצא, יצא. לא רק אני יכול, אני חייב, כי אני רוצה לייצר 0 גם פה וגם פה באותו אופן. אז אם אני אצר 0 גם פה וגם פה, מה אני צריך לעשות לשורה הראשונה? פלוס 1 כפול שורה 3. אוקיי, הלאה, בואו נלך עם זה, מה זה נותן לי? זה, המטרה היא לתת לכם מגוון של כלים. ולפעמים זה יותר נוח, לפעמים זה יותר נוח, זה להציע לכם מגוון של כלים. אוקיי, בואו נמשיך. זה לא יותר רוח, ברגע שאתה עושה את הפעולות האלה, אני מסביר לכם ובונה את זה, ומה עשיתי? שתי פעולות, פעולה, ועכשיו שתי פעולות, ותכף אנחנו מסיימים. תכף תראו את... רגע. תכף תראי איך זה מסתובב, את הטוויסט. אני עכשיו ממשיך את החבורה הזאת, אז ככה, 1, 0, מינוס 1, נשאר, יחד עם... לא נשאר. אתם מלהיבים אותי? אתם מלהיבים אותי. שורה שלישית, נכון, מצוין. 0, 0, 1 נשאר, קווקווים פה נשאר, וכאן 1, 1, 1, ו... בשורה הזאת שבה, שעכשיו אני עושה את הפעולות, אז בואו נראה. זה ועוד פעמיים זה, זה אפס. זה ועוד פעמיים זה, נשאר.
כאן האפס שרציתי לשים, כן, זה סימן קריאה. עכשיו להוסיף 2 ועוד פעמיים, מה 4? 1 ועוד פעמיים זה 3. 0 זה 2, מצוין. שורה ראשונה, אז ככה, 1 ועוד 0 זה 1. 0 ועוד 0 ועוד 0 נשאר. מינוס 1 ועוד 1 זה ה-0 שגם אותו רציתי עכשיו לשתול פה. ועכשיו 1, 2 ו-1, בואו נראה, 1 ועוד שורה שלישית זה 2. כן. יפה. עכשיו, הערכת מצב. המשולש הזה, מה שרצינו מקודם, קיים. המשולש הזה, עכשיו ייצרנו את שני האפסים האלה, ובמקרה, בגלל הדוגמה הספציפית הזאת, כאן יושב אפס. אם לא היה יושב אפס, היינו יכולים לייצר אותו באותה צורה, על ידי פיבוט מהאיבר הזה. בסדר? אוקיי? אבל... עכשיו, זה לא במקרה, זה לא במקרה, כי מה שיצא לנו עכשיו, שימו לב, בואו נניח עכשיו שאני רוצה לדעת מה כתוב פה. אז אם אני מסתכל עכשיו, 1 כפול x3 שווה 1, זאת אומרת x3 שווה ל-1. 1 כפול x2 שווה 4, זאת אומרת ש-x2 שווה ל-4. 1 כפול x1, אתם מסתכלים למעלה, שווה 2, זאת אומרת ש-x2 שווה 2. הלאה, 1 כפול y1 שווה 1, זאת אומרת ש-y1 שווה ל... 1 כפול y2... 3. וכן הלאה, בקיצור, ברגע שיש לי את מטריצת היחידה מצד שמאל, הכל אחדים, אז ההצבה לאחור כבר מיותרת, כי בעצם כל המספרים שיש פה, מה הם פה? יפה, זה כבר A במינוס 1. שנייה. לפני השאלה שלך. זה A במינוס 1, כי פה בדיוק יושבים כל האיברים. עכשיו, אם למשל, קודם כל אתם מבינים שאם פה יש מטריצת היחידה, אז פה זה התוצאה? כי זה בעצם עכשיו כדי לחלץ לאחור, כמו שעשינו לחלץ לאחור. אין לי מה לחלץ לאחור. יש לי 9 משוואות, כל אחד עבור נעלם אחד. זה עם זה. זה עם זה, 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 זה. 9 משוואות, כל אחת עם נעלם אחד, נותן לי 9 נעלמים, והם מסודרים כמו בומבוניר, מחכים להיות A במינוס 1. עכשיו, אם נגיד, עכשיו, על מה שלטתי ועל מה לא? שלטתי על זה שיצרתי אפסים במשולש שמתחת לאלכסון, שלטתי על זה שיצרתי אפסים מעל אלכסון, מה יצא לי במקרה? האחדים. במקרה כללי יותר, נגיד, שפה היה יוצא עכשיו 5, סתם דוגמה, הייתי מחלק ב-5 את כל השורה הזאת. כי מותר לי, אם יש לי שוויון, אני מחלק ב-5 את שני אגפי השוויון. זאת אומרת, במקרה פה התקצרו לי, הייתה לי קפיצת הדרך, כי הדוגמה הזאת מתוכננת לקפיצת הדרך. למשל, האפס הזה שלא הייתי צריך לעבוד בשבילו, והעובדה שיצאו אחדים לא הייתי צריך לעבוד בשבילם, אבל אני יודע... אני יודע לעשות אותם, זאת אומרת, אני יודע איך לייצר פה את האפס באותה שיטה, ואני יודע כאן כשיש את האחדים, אם אין אחדים, אז פשוט לפי אותו עיקרון, אני מחלק את המשוואה, או מכפיל את המשוואה, באותו קבוע משני הצדדים, ומי שלא מאמין לי, בואו נעשה בדיקה. המטריצה המקורית, 1, 0, מינוס 1, מינוס 2, 1, 0, 1 מינוס 1, 2, זה A כפול A במינוס 1, A כפול, תכף, A כפול A במינוס 1, 2, 1, 1, 4, 3, 2, 1, 1, 1, בין מימין ובין משמאל, תבדקו ותראו שזה נותן 1, 0, 0, 0, 1, 1, סליחה, 0, 1, 0, 0, 0, 1. תבדקו, זה צריך לצאת. כן, תמר. נכון. שיש לי אלכסון של אחדים ואפסים משני הצדדים. כן, בעצם... כשהגעתי לזה, רק
נכון. תכף אני אכתוב את זה בצורה של מרשם מסודר. אני רק אומר, שימו לב, הייתה לנו אלמינציית גאוס על מערכת אחת, אלמינציית הבסיסית עם הצבא לאחור. זו השיטה הרגילה. מה שעשינו פה, פתרנו בבת אחת שלוש מערכות משוואות, ושכללנו את זה כדי להגיע שיהיה לנו מטריצת יחידה מצד שמאל. במקרה יצא לנו, אבל אם לא, אז היה יוצא לנו איזשהם מספרים באלכסון, והיינו יכולים לתקן אותם כך שהיא מטריצת היחידה. וברגע שיש מטריצת היחידה פה, אז בעצם זה הפתרון ל-A במינוס 1, כפי שהוגדרה פה, ואז יש לנו את A במינוס 1. ולכן זה מכסה את מה שאמרנו, את השיטה לחשב מטריצה הופכית A במינוס 1, ללמינציית גאוס סימולטנית. עכשיו אני רק רוצה לסכם את הכללים של ללמינציית גאוס סימולטנית. הכללים, מה עושים הלכה למעשה? ותראו שזה בדיוק מה שעשינו. אחד, כתוב את מטריצת היחידה מימין למטריצה המקורית. שזה מה שעשינו כאן. זה השלב הזה. לקחנו וכתבנו את מטריצת היחידה מימין למטריצה המקורית. שמנו קווים ביניהם כדי להבחין מאיפה אנחנו מתחילים. זה A. וזה מטריצת היחידה. במובן הזה שמטריצת היחידה, אני מסביר, וזה אני לא כותב, מטריצת היחידה היא בעצם הריכוז של הוקטורים, וקטורים החופשיים של שלוש מערכות המשוואות. כי הם מסתכלים לידי מטריצת היחידה, כי זאת הדרישה שלנו. כתובת מטריצת היחידה מילה מטריצה המקורית, כלומר, מטריצה מאיזה סדר? או... לא, האובייקט הכולל הזה, זה כאילו מטריצה, נכון, מטריצה N על שני N. כלומר, N שורות, כי אני חי במערכת של N, אבל שני N עמודות. N עמודות של המטריצה המקורית, ו-N עמודות שמרכזות את הוקטורים החופשיים מתוך I. שלב ראשון, כתבתי את המטריצה הזו. זה כבר מרשם בפועל, אחרי שמבינים מה מהות שעומדת מאחורי הדברים. שתיים, בצע פעולות, שורה בלבד, בצע פעולות שורה בלבד על המטריצה הזאת של ה-N על שתי N, כדי להביא את המטריצה משמאל לצורה לאיזה צורה? קודם כל לצורה אלכסונית. זאת אומרת, האפסים משני הצדדים, להבטיח שיהיה אלכסון. שלוש. הפוך את המטריצה האלכסונית למטריצת היחידה בסוגריים על ידי כפל או חילוק, כפל חילוק שורה כנדרש לפי הצורך, כפל חילוק שורה לפי הצורך. במקרה של הדוגמה שלנו לא היה צורך כי זה יצא במקרה. הפוך את המטריצה האלכסונית למטריצת היחידה, ואז המטריצה מימין היא A במינוס 1. זו התוצאה. זאת אומרת, זה המרשם לעבודה. וזה, בוא נגיד ככה, בחישוב מטריצות הופכיות, זאת הדרך הכי יעילה, תמר. זה הדרך הכי יעילה בסופו של דבר. אתה לא מתעסק עם קופקטורים. קופקטור וזה ומתבלבל. אתה לא מתעסק עם איזה מערכת משוואות ארטילאית ומתחיל להציב ולאלתר. יש לך פה מרשם לעבודה. אתה לוקח את המטריצה, רושם ליד המטריצת היחידה, מתחיל לדרג, קודם כל מתחת לאלכסון, אחרי זה מעל האלכסון, הגעת לצורה אלכסונית, אם יש פה קבועים, תתקן אותם כדי להיות I, ברגע שהגעת פה ל-I משמאל, אז A במינוס 1, זאת מטריצת המטריצה ההופכית מצד ימין. באותה מידה, אם אמרת, 10 משוואות, ב-10 נעלמים. כן. כן. אז גם אם אני כבר הופכת את זה למטריצת היחידה,
לא, אותו דבר אני מקבל. כאילו, אני מקבל פתרון לכל... לא, אותו דבר. המרשם הזה לאלימינציית גאוס סימולטנית לא תלוי בגודלו של N. גם אם זה 10 על 10, גם אם זה 15 על 15. הרעיון הוא, תסתכלו על הרציונל נמצא פה בצבעוני הזה, שאתה בעצם מסתכל על המערכת הזאת כאל סט של כמה מערכות משוואות זו לצד זו, עם אותם מקדמים, רק עם וקטור חופשי שונה. אתה עושה ביחד את אלימינציית גאוס על כולם, אבל משכלל את האלימינציה גם בדרך חזרה אחורה כדי להימנע מהצבא לאחור, ומשכלל את זה עוד יותר על ידי כך שאתה אומר, ברגע שהגעתי ל-i מצד שמאל, אז a במינוס 1 זה בדיוק מצד ימין, כי זה אומר שאני כבר לא צריך לעשות את הצבא לאחור, כל איבר שווה לאיבר המבוקש מראש. כן. זה מה שהיא שאלה כרגע, אותו דבר. אותו דבר בדיוק. אז אתה חושב 8 על 16, רץ לאורך האלכסון, מייצור אפסים ואפסים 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 ו... לא. לא. איך אתה מקבל 8 במערכת ריבועית? לא, סתם, נניח... לא סתם. לחשב מטריצה הופכית? לא, אני רוצה. יש 8 משוואות ושמונה נעזרים, ואני רוצה לקרוא את זה במטריצה. אני אשיף עוד משוואה כאילו, אפס. לא מבין את השאלה שלך ומה היא קשורה. עוד פעם, תשאל את השאלה. נו. אז זה בדיוק השיעור הבא של פתרון מערכת משוואות לינארית, שבינתיים היום התקדמנו בלפתור אותה באלימינציית גאוס, זה אתה יודע, נכון? ואני אלמד אתכם עוד שתי שיטות, זה אחד שאני חייב לכם, וחוק קרמר זה בדיוק השיעור הבא. אבל היום הייתי צריך להתחיל אלימינציית גאוס כדי לדבר אלימינציית גאוס הסימולטנית בהקשר של המטריצה ההופכית. בסדר? להתראות לכם.